במתכון הזה יש בו חלק אחד ארוך, אבל ההכנה עצמה מאוד מאוד קצרה. החלק הארוך זה לעשות את הבצל כמו שצריך. Okay. כמו שאתה יודע, לטגן בצל מטוגן, שיהיה פנינים, קסקסים כאלה, זהובים, מתוקים, לוקח okay. הרבה זמן. אוקיי, okay. אנחנו נתחיל בשני בצלים. Mm-hmm. אני מתחיל בלי שמן, בלי כלום. אני פשוט מעדה את כל הנוזלים שיש לנו בבצל, ואחרי זה מוציא אותם ומעביר לטיגון עמוק, ממש. אני בלי שמן בשלב הזה. אני בעצם מייבש אותו פה, מעדה את כל הנוזלים. ברגע שהוא מתייבש, אני מעביר אותו למסננת, ואז מטגן אותו שוב פעם בשמן עמוק. אתה נותן לו להתקרר, קודם כל, לגמרי. כן, כן. אוקיי. איזה כיף זה ללמוד טכניקות חדשות, אתה יודע. כשאתה מגיע, כשאני יושב איתך, זה הכל חדש לי. אנחנו ישר שמן, זורקים את הבצל, קודם כל מייבשים אותו ועושים את זה. עכשיו הוא פה, מתייבש, עושה את כל הדברים. אחלו. בינתיים אנחנו נתקדם, אנחנו צריכים שום במנה הזו. יש לנו פה קולף שום. לא ריח, לא דמעות, לא כלום. מכניסים שני ראשים. שזרק בפנים? כן, שם בפנים. וואלה. מה, בלי לחתוך את הזה? בלי כלום? בלי כלום. מה אתה אומר? נצא לבד. אני צריך לראות. רגע, לא מחובר לחוט בכלל. לא, זה ניתן. זה ניתן? ניתן. וואלה. כן. יש לנו פה שיני שום. וואי, וואי. אתה רואה? מספיק לי שלוש שיניים למתכון הזה. תן לנו עירוב לבצל שם. אולי את האור מתחיל להזיק טיפה. השום, פה מתחיל מה שלמדתי מבית תאילנדי. אוקיי, הקיצוץ של השום. אתם לא קוצצים שום דק. לא. הוא לא מתחנף. לא. הוא גס. הוא משהו שאני לא הייתי מסוגל לעשות לפני. אולי תראה לי את הסוד. הראיתי לך איך אני מקלף שום, תראה לי איך אתה קוצץ אותו. איך אנחנו עושים שום? כן, לפקפון, את הגודל שאתה עושה לפקפון. לפקפון? זה בדיוק זה. זה הכל, ככה. זה גדול מדי, אז לא הייתי נותן לו מכה. בדרך כלל אנחנו עובדים עם קופיץ. שזה... עם הסכין הגדולה, בשביל הדברים האלה. הסכין התאילנדית שהיא גדולה, רחבה יותר. אתה יודע, אם אתה עושה את זה, אתה עלול להחליק על הזה, על הסכין. בואו נסתכל. כן, זהו. זה מדהים איך הצורה הזו של השום מייצרת טעם, ששום צורה אחרת לא תייצר. המנה הזאת, בגלל שהברטתי אותה, בחרתי בזן ישראלי, יחסית חדש מאוד, אסקל, זן דומיננטי, חריפות בינונית. אתה תרגיש אותו במנה. אוקיי. אני שם את השום, שמן זית. תן לי לטעום. בטח, כן. כן, ככה. אומרים כף ביום ואתה עד 160. סבבה, אבל אני, יש לי עד הרגיל 400, אני סגור. נעים, נכון? חריף, אני שמח שזה אתה ואין לך בעיה. קוצץ אותו גס. עכשיו אני עובר לדג, בחרתי לך דג יציב, מתאים למנה הזו. זה פילה של אברה גדול של קילו. דג יותר שמן, יותר מעניין. יש לנו כאן את הקוביות של הדג. עצרנו שנייה כאן, אנחנו נעשה את הטחינה. אוקיי. כדי שנשים עליה את המנה. ובעצם עוד 2-3 דקות סיימנו, הבצל כבר מוכן. בחרתי בטחינה ישראלית, ללא מלח. מבחינתי, אם הטחינה טובה, איכותית, לא צריך יותר מדי. פלפל לבן, מלח. פלפל לבן? כן. אחלה. מים? בערך חצי פלוס. את שאר הטיבול, מיץ לימון מלח, אני אעשה טיפה בסוף. וגם הכלי הכיפי הזה. אני עושה איתו ויניגרט, עושה איתו אריסה. לא מלכלך אותי. שהמטבח נעשה פשוט, אה? כן. נהדר. הבצל יתאדה גם, הטחינה מוכנה. תעצור אותו שנייה, נעביר אותו למסננת, אם תוכל לעשות את זה, אני אשמח. בכיף. ונמלא את הסיר בשמן ונטגן. אוקיי. זאת ההשראה שלקחתי ממך. דג, אתה שם סויה או מלח, אני שם מלח תמיד, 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 על הבשר של הדג, לפני כל דבר. ואנחנו מוסיפים את הדג. עכשיו בינתיים, כי אנחנו כבר עומדים לסיים, עושה לנו פה איזו שלולית של טחינה. הדג נסגר, קבל מעטפת לבנה, אני מוסיף את הבצל המטוגן, קח לך, אתה חייב לטעום.
אז אני מת על זה. אני אוכל לך את כל הכלי ככה. דבר אחרון, אני מוסיף את הפקפונג הישראלי. מה שגדל פה, תוצרת מקומית, טרד טורקי. אני שם את העלים, כמו שעשית עם ה... כן, לגמרי. שם, ואני רוצה לשמור על הפריחות, על הטעם הירוק שלהם. הם טריים. זהו. חברים, זה מה אני קורא גאונות. החיבור הזה שעשית עם החריף, עם הטרד, ולהשאיר אותו ככה, ולהוסיף את הבצל, איך אומרים אצלנו, הבוס ענק. לסיים את המנה. להשאיר אותה הכי ישראלית שיכולה. הכי ישראלית שיש. ערוץ האוכל.